כן, טוב, קודם כל צהריים טובים לכולם, לכל המאזינים. אני רוצה ראשית לומר שבימים אלו אנחנו עדים לפעילות קדחתנית שמתרחשת בהר ציון עם ממש בנייה של הכנסייה היוונית האורתודוקסית במקום הקדוש. ואפילו בנייה בלתי חוקית. זאת אומרת, לא מדובר בנייה חוקית, מדובר בנייה בלתי חוקית. כי עדיין לא נתנו להם את האישורים, באמת, יש להם את האישורים לעשות את זה באופן כללי, אבל ממש בפועל הם צריכים אישורים לעלות על הקרקע, והם עולים על הקרקע גם בלי אישורים. דוד המלך, שלמה המלך, הזכיר המלך יהודה, מחכים שעם ישראל יתעורר, מבקשות מלכות בית דוד, ובאמת באמת יתעוררו, לעשות מעשה, לקום ולהפגין נגד כל מה שקורה שם, נגד חילול קברי מלכי עם ישראל, מלכי יהודה, הקדושים והטהורים. דבר שני, בימים אלו אנחנו רואים שהבג"ץ פסק את פסקו ומחליט שמשנה הבאה לא יהיה מושג של תורתו אומנותו. זאת אומרת, רק תחשוב מה ההשלכה של הדברים, מה זאת אומרת לא יהיה מושג כזה שנקרא תורתו אומנותו. זה אומר גיוס המוני של בנים, בנות, לצבא. למעשה, צריך להבין דבר אחד. זכותה של מדינת ישראל להתקיים היה בזכות אותה תמיכה שאפילו ראשי הארץ, כמו דוד בן גוריון, הבינו כבר בתחילת הקמת מדינת ישראל, שיש מקום לתת לתלמידי ישיבה לשבת וללמוד תורה כתורת המועטן, כי גם אפילו הוא הבין בסתר ליבו, וזאת הייתה הדרשה שלו גם באום, כן, התנך, והוא נפף עם התנך, בזכות התנך אנחנו חוזרים לארץ ישראל, וזאת זכותנו על ארץ ישראל. זאת אומרת, הייתה לו איזושהי אמונה, כלשהי חבויה, איפשהו בסתר ליבו, עד כמה שזה לא יהיה, אבל הוא הסכים להגיע לאיזשהו הסכם עם עולם התורה, שבו יהיו, תמיד הישיבה שישבו ולמדו ותורתם תהיה אומנותם. אלא מה שרשעי הארץ בדור שלנו הגדילו לעשות, עוד יותר מאותם רשעים מתקופת כל מדינת ישראל. והנה הם מחליטים שזהו, אין מושג כזה של תורת אומנותו. מאוד מאוד מעניין שהשנה הבאה היא שנת ה-70 של מדינת ישראל. מאוד מאוד מעניין. כי באמת, אנחנו יודעים שיש איזשהו מספר כזה שמסתובב 70 שנה, גם בכתבים של הגאון מווילנה, וגם על פי הספרות הציוניות, ש-70 שנה משהו מאורע, שיקרה בהיסטוריה, 70 שנה אחרי זה יבוא משיח בן דוד, תגלה מלכות בדוד. אז אנחנו יודעים שבזכות התורה לא ברית יום ולילה חוקות שלנו בארץ לא שמתי, והנה פתאום הם לא מבינים שקלה זכותה של מדינת ישראל להתקיים. ברגע שמוצאים את היהודים עולם, את בחורי הישיבות, ואין תורתו, אין מושג של תורתו מודו ומגייסים בחורי הישיבות, וזאת אומרת, שבסופו של דבר מדינת ישראל מאבדת את זכותה, זכות קיומה, בעקבות זה, והם מנסים את הקדוש ברוך הוא. הם לא יודעים אם הם מתעסקים, הם מתעסקים עם האלוקים הלא נכון. הם חושבים שעכשיו הם יותר חכמים, אבל הקדוש ברוך הוא יוצא להתגדל ולהתקדש, ולגדל את שמו, ולקדש את שמו ברבים, ובסופו של דבר, אותה מדינה שתילחם בקודשי ישראל או תנסה לבטל את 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 מעלת ישראל ולנסות ליצור מצב שבו הקהילה החרדית ככה מתמזגת בקהילה הכללית וככל הגויים בית ישראל העולה על רוחכם היה לא תהיה, אומרים ככל הגויים בית ישראל, כך אומר, כי בחימה שפוכה הם לא יכול לכם, כך אומר הנביא יחזקאל. אותו הקלמטת. השאלה פה הם רוצים להפוך את כולם לקנטוניסטים. הנקודה היא לא רק קנטוניסטים, אלא פשוט הם רוצים להשתמש בצהל כמכבסה
לקיבוס התרבות היהודית, וכביכול להתנקות מהלכלוך הזה, היהודי הזה, וחס וחלילה השם ישמור, כן, ואיפשהו להעביר אותו בתהליך כדי ליצור מזרח תיכון חדש. בוא נקרא לזה מזרח להעביר אותם על דתם. להעביר אותם על דתם, בדיוק. ולכן הם נלחמים על הדברים. רק כך הם מבינים שהם יפרקו את עולם הישיבות, אז הם יוכלו באמת כביכול לממש את החזון שלהם, של להפוך את הדת היהודית למין תרבות או להווי, אבל לא עם קדושה ולא עם מצוות, לכן הם נלחמים על זה בחירוף נפש. וזה לא דברים שהם של מה בכך, או של החלטות תמימות כאלה ואחרות, זה אג'נדה שפועלת בצורה מסודרת וסיסטמטית מתחת מהשטח, וראשיה ומנהיגיה הם נמצאים בפרקליטות. אחד מהדברים היותר שאנשים לא יודעים, זה בעצם שהרשות השופטת במדינת ישראל היא הרשות העליונה ביותר בסופו של דבר, מסיבה אחת, כי יש מה שנקרא אקטיביזם שיפוטי, ובסופו של דבר הבג"ץ שופט את הכנסת והוא מחליט מה היא החלטה חוקית ומה לא. בסופו של דבר הם בעצמם שותפים לאותו רעיון גדול של הסדר העולמי החדש ושל מזרח תיכון חדש ושל אבל כמובן בשקט, בשקט צריך לפני השטח, כדי שאף אחד לא יתקומם, שהאוכלוסייה לא תתקומם, כי האוכלוסייה בישראל היא קודש קודשים, היהודים בישראל הם קודש קודשים, הם רוצים את הקדוש ברוך הוא, והם יודעים את זה. אבל הפעולות שנעשות הן פעולות נגד האוכלוסייה, נגד כוונות האוכלוסייה שרוצים את הקדוש ברוך הוא ורוצים, אבל הקדוש ברוך הוא רואה את זה. ראשי הארץ לא יודעים, הם לא יודעים, שהם המחזירים בתשובה הגדולים ויותר של הדור שלנו, והם יענשו על זה. איך זה קורה? סיבה אחת פשוטה. הם רוצים למרוד בקדוש ברוך הוא, רוצים לבטל את סגולת ישראל, רוצים לחבץ את העם יהודי ולחלן אותו, עם מהפכה חילונית שבעבר הם הכריזו זה בראש גלי, עם את השם של אותו ראש ממשלה, כן, אהוד ברק, שלא כל כך עברי כל כך, ויצא עם הכרזה מהפכה חילונית. הם ראו שכשהם מכריזים על מהפכה חילונית הם כושלים, אז הם החליטו על מהפכה חילונית סמויה שלא נכריז עליה אבל נבצע אותה. ויש פה מהלכים, והמהלכים פה הם סיסטמטיים, אנחנו רואים את זה גם עם גיוס בנות וגם עם כל המהלכים שמתאימים מאוד מאוד לאג'נדה של הקרן החדשה ושל האיחוד האירופי ושל אונסקו ושל האומות המאוחדות ושל בעצם איפשהו ניסיון פה להשתלט ולבטל את האורתודוקסיה היהודית, למשוך את השטיח מתחת להגמוניה האורתודוקסית. הרב, חלק מהתהליך זה העניין של הכרטיסים הביומטריים שראינו לאחרונה שמשרד הפנים מפיץ שעד תוך כמה שנים כל אחד חייב שיהיה לו אותם? זהו תהליך, אבל תהליכים שהם רוצים לעשות דברים נוספים, אבל כן של שליטה, אבל אני לא נכנס לזה, זה דברים שעוברים את העולם כולו, זה סדר עולמי חדש, אבל אני מדבר איתך כרגע על מה שקורה פה עם החלטת הבג"ץ. צריך לדעת שראשי הבג"ץ שייכים לקרן החדשה לישראל, שייכים לסדר העולמי החדש, שחלקם, יש פה בעיה, ואנחנו צריכים להבין שכרגע יש פה ניסיון, יש פה ערב רב ששולט עלינו ומכתיב אג'נדה אנטי-יהודית בשיטתיות, ובכל פעם מרים את הרף ובכל פעם גוזר גזרות קשות על היהודים הצדיקים של הקדוש ברוך הוא. אבל הם לא מבינים שהיהודים רואים את זה, רואים רדיפה, מתעוררים לתשובה, רואים רדיפה, מתעוררים לומר, רגע, יש פה עוול כלפי אלוקי ישראל, עוול כלפי הנשמה היהודית, עוול כלפי קודשי ישראל ואבות אבותינו והזהות היהודית, וחוזרים בתשובה שלמה. והם מחזירים, עכשיו, זה בדיוק העניין, זה גם כן מה שעושה הסדר העולמי, הוא בעצם מנסה לבנות שליטה בעולם, שליטה גלובלית, עולמית, ובסופו של דבר, אכן הם לא יודעים שהם עמלים בשביל מלכות השם בעולם. כי בסופו של דבר הם באים, הכוונה שלהם היא מרידה בקדוש ברוך הוא. אבל אי אפשר לנצח את הקדוש ברוך הוא. הוא השם ילעג למו.
הוא רואה אותם, עושים את כל המעשים שלהם, והוא יראה להם בסופו של דבר שמי שיעמוד בראש פירמידת הכוח של הסדר העולמי החדש, זה משיח בן דוד, ובכך יתגלה שכל הרוע שלהם, וכל המרידה שלהם, שניסו להילחם והקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, תטפח להם על פניהם, הם יראו שהם עבדו את השם, אבל הם לא נוטלים שכר, הם מקבלים עונש חמור על המרידה, והקדוש ברוך הוא, כי הכוונות שלהם היו מרושעות. כוונות של מרידה וכוונות של חילול וחילון. אבל הם רק פעלו, כי בסופו של דבר, לאדם יש בחירה חופשית, אבל את מבחן התוצאה ואת השורה האחרונה, מי שקובע בסופו של דבר מה יצא מהכל, והעודה בשטח זה רק הקדוש ברוך הוא. והעודה בשטח בסופו של דבר תקבע על ידי החזון של התנ"ך ונביאי התנ"ך, כי זה הדבר השם. ובסופו של דבר השליטה בראש פירמידת הכוח של הסדר העולמי החדש היא המשיח בן דוד, שבסופו של דבר הם יראו שהם עמלו כל השנים להשיג את אותה, והם עמלו בשביל לכונן את מלכות השם בעולם, והם לא ייהנו מזה. כך הקדוש ברוך הוא מגלה את ייחודו, כך הקדוש ברוך הוא מגלה שגם הרע עובד רק אותו, שלא ניתן לא לעבוד אותו, כולם עובדים רק אותו, יש שעובדים אותו מרצון ופועלים עם אל ונוטלים שכר, ויש אנשים שעובדים אותו אבל הם לא יודעים שהם עובדים אותו, הם בכוונתם מורדים בו, אבל הם רק עובדים אותו בסוף. הנקודה הנוספת שאני רוצה לומר, לקראת ראש השנה, ידע כל פעול כי אתה קהלתו, והבין כל יצור כתה יצרתו, יאמר כל אשר נשמה דעתו, השם אלוקי ישראל מלך מלכותו בכל משל, אמן סלע. צריכים לתקן את הבחינה של המלכות, להמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אבל יהודי צריך להמשיך את השם הוויה לתוכו, ושכנתי בתוכם. כי טוב השם לכל, אני חולה, אני לא מרגיש טוב, יש לי בעיה של פרנסה, יש בקשות, יש הרבה אינסוף בקשות לאדם. אדם הוא כל כולו מלא צרכים וצרכים ורוצה ותן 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 ותן. דבר אחד צריך לדעת, שאם הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו, הוא השלמות והוא טוב לכל. וברגע שהקדוש ברוך הוא טוב לכל והשלך על השם יאהבך, הנה אלא הוא יוכל כלקה. ובכל דבר ועניין הבוטח בהשם חסד וסלבנו, והיסוד הגדול הוא, רק ייחוד השם, רק השם הוא הפתרון להכל. אני רוצה להדגיש את הנושא הזה, כי יש הרבה אנשים שסבורים שהגוף יכול לרפא את עצמו, ושתת התודעה יכולה לרפא אותנו, ושצריך לדבר עם תת התודעה, לדבר עם היד, לדבר עם הרגל, ולדבר עם השריר, ולהגיע לפשרה, או להגיע למסע ומתן עם השריר, או להגיע, כן, קנסולוגיה, או להגיע ל... מסע ומתן עם, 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 עם תת ההכרה, ותת ההכרה יש לו כוח לרפא. ואז הטענה שלהם היא טענה פשוטה. אלוקים קבע. אלוקים נתן כוח לתת ההכרה כשהוא ברא את העולם, ועכשיו יש בכוח תת ההכרה לרפא, או נתן כוח לגוף, הוא נתן כוח בטבע, והטבע עכשיו הוא זה שמרפא. התשובה היא שזו כפירה. כפירה גמורה מסיבה אחת. כיוון, שאם באמת כך, מי שמאמין כך, מאמין בעצם שאלוקים בציר הזמן, אי שם בזמן קדום, ברא את העולם והניח אותו עם כוחות פנימיים שטבועים בו, ועכשיו אפשר לפנות אל הכוחות הללו ואיפשהו לנצל אותם. זה גם עבודה כוכבים. יש פה כוחות בטבע וטעני טבע, ופשוט מאוד, מה הבעיה? הקדוש ברוך הוא נתן אותם. הוא נתן את ההכרה, הוא נתן לרגל, הוא נתן ליד, הוא נתן לכוכב, הוא נתן לשמש, הוא נתן לירח, הוא נתן לכוכבים, הוא נתן לטבע. התשובה היא לא, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים, זובח לאלוקים יוחרם, בלתי להוויה לבד, אנחנו לא פונים לטבע, כי הטבע, בגימטריה זה אלוקים. אנחנו לא פונים לכוחות הטבע, ל-70 כוחות הטבע. אנחנו פונים, לא נתקיים למטאפורה היום השיחה, אלא פונים אל הפנימיות, אל שם הוויה שמהווה את הכל, בהנהגת השלמות שלו, מהווה את הכל בכל רגע. בראשית זה לא משהו שתראה שם בציר הזמן, רחוק בזמן קדום, אלא כל רגע, הקדוש ברוך הוא נוכח פה, מהווה את הכל מאין ואפס ליש ממש, והוא המרפא, ולא האבן, ולא הסלע,
ולא העץ, ולא תת ההכרה, ולא הרגל, ולא היד, ולא השריר, ולא שום דבר אחר, ולא הרופא, אלא ניתנה לו רשות לבצע השתדלות. הקדוש ברוך הוא המרפא, ולא הרופא. הרופא עושה השתדלויות כדי לרפא, אבל השם הוא הרופא. אותו דבר גם כאן, כל הדברים מהקדוש ברוך הוא, אמנם הוא זה המרפא באותו רגע, יכול להיות בדרך מסוים, אבל באותו רגע, הקדוש ברוך הוא מהווה את העולם בכל רגע ממש, הוא לא טבע בטבע תכונות, והתכונות הללו הם המרפאות, אלא הוא המרפא באותו רגע, מתוך מתוך זה שהוא בעצמו קיים פה, מהווה את הכל מיש לעין, והוא ממש מרפא אותם, ורק אל ארצים פנות. זה גילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, שהוא היחיד בעולמו, ורק הוא טוב השם לכל. וכל מי שמכוון, שיביתי השם נגדי תמיד, שם הוויה, זה רואה לנגד עליו, רק את שם הוויה, ועל זה נאמר בספר ישעיה, יצא חוטר מגזע ישי, ונצר משרשה יפרה, ונח עליו רוח השם, רוח הוויה, כן? רוח חוכמה ובינה, רוח עצה גבוהה, רוח דת ויראת אלוקים, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, כי אם ברוח הוויה אשר בקרבו. כאשר אנחנו עושים את עצמנו משכן הקדוש ברוך הוא מרכבה על הקדוש ברוך הוא שם הוויה, הוא טוב לכל, הוא המרפא, ונכון, לא רוצים לכוון את הכל, גם את הרפואות, גם את הכלכלה, גם את הביטחון, אשליך על השם הכל. אגב, הבחירה שלנו בהשם היא לא בגלל טובו, אלא בגלל עצמיתו, כי טובו זה רק פועל יוצא. אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא לדבוק בו, לדבקה בו, ובשמו תשווה, ואותו תעבוד. וברגע שאנחנו מכוונים את הדברים לנקודה הסינגולרית הייחודית הזאת שנקראת שם הוויה, אני אומר את זה בדרך משל, כן, לנקודה הייחודית הזאת של גילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, שתכלית הכל של גילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, אנחנו יכולים באמת לבוא ליום הדין באמת ולומר הקדוש ברוך הוא יעזור לנו ביום הדין. יותר מזה, אני יכול לומר ש יש אנשים שאומרים, לא, מימינים מיכאל משמאלים, אנחנו לא פונים למלאכים, אנחנו לא מבקשים למלאכים עזרה, גם לא ממיכאל ולא מגבריאל ולא מאוריאל ולא ממלאכי הרגמן ולא ממלאכי המרכבה. הוא ישלח מלאכו מלפניו, הקדוש ברוך הוא עושה את זה, אני פונה אליו, אני לא פונה לשום מלאך, אני פונה רק לקדוש ברוך הוא בלבד, לא לציבות השמיים, לא לשום דבר אחר, לא לאנרגיות קוסמיות, לא לשום דבר אחר. אין כלום, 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 כלום. אפס זולתו, אין עד מלבדו, לא תתר פנוי מיני. כולה כמה כאלה חשיב ממש, אפס זולתו ממש. כשאדם מכוון את זה כך, הוא מכוון בהשקפת עולם יהודית. כל זמן שהוא לא כך, הוא לא הבין גילוי ייחודו, הוא לא מבין למה רואים שמע ישראל השם כאן השם אחד, ולמה עם ישראל הוא זה שמגלה את ייחודו בעולם, כי הוא לא הבין עדיין את ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. שהוא עושה לכל המעשים, והוא פועל לכל הפעולות, ובסופו של דבר הוא גם מחליט מה תהיה התוצאה בכל עניין ודבר. גם אותם ראשי הארץ סבורים שהם יכולים להילחם בהחלטות של הקדוש ברוך הוא. אם לא בו, כי הוא עם הרבה עוצמה, אז לפחות בני אדם, הם בתודעה שלהם מוגבלת, בני אנוש אפשר לנתק אותם מבורא עולם, חס וחלילה. לא יודע, על ידי כל מיני דברים. אותם ראשי הארץ, אותם ערב רב, שמנסים לנתק את הברואים מהבורא, ולשים מחיצה, עושים מעשה המלאק, ולמעשה אין אפשרות להתנגד לרצון האלוקי ולתוכנית האלוקית. בסופו של דבר, כל המעשים שהם יעשו, הם בעצמם, בסופו של דבר, יבנו את מלכות השם בעולם, על גבם, על אפם, על חמתם, מבלי שהם התכוונו, תוך כדי שהם מתכוונים למרוד, על גבם, על גבם זה ייבנה. ולכן, בדיוק, זה גם המושג של שהם יהיו אפר לרגלי הצדיקים. מה זה אפר לרגלי הצדיקים? זה אפר שאתה דורך עליו, זה היסוד שעליו אתה עומד. ובסופו של דבר הם גם נרמז, גם מושפלים, גם נמצאים, נעבים את הקרקע שעליה דורך הצדיק. אני רציתי להדגיש דבר אחד, אנחנו היום עומדים שני עמדים. אף אחד לא רוצה להגיע ליום הדין כשהרימו עליו רימו אותו
נכנסתי למודיעין עם כספים שהוא מקבל מהקרן הידידות, שזה עבודה זרה, או כן, כספים שהם אינם ראויים. לא את זה תניח בשולחן ראש השנה, לא את זה תברך כשאתה מברך על הרימון ועל, ועל הדג, ומה שאתה מברך בראש השנה, ראש על דג, תמרים, אולי, כל הסימנים. כי אחד מהסימנים הגרועים ביותר זה שהאדם יניח על שולחנו כספי עבודה זרה בראש השנה, יום כזה קדוש. אני רוצה להדגיש שאני יודע שיש הרבה אנשים גם ברכסים וגם בירושלים ובכלל בכלל בכל הארץ שהם מקבלים מין כרטיסים כאלה שנקראים ביטחון תזונתי, חלוקת מזון למשפחות נזקקות בישראל, מטעם מדינת ישראל, מטעם משרד הרווחה ושירותים חברתיים, מטעם אשל ירושלים. אבל אני רוצה להדגיש שברגע שבוחנים את הדברים טיפה יותר לעומק, מגלים שגם הקרן לידידות לא תמנה את ידה בצלחת והיא מעורבת בכל הסיפור הזה. הקרן לידידות זה בעצם הקרן של מי שמחיה את עצמו כהרב יחיאל אקשטיין. אני מזהיר, הוא לא רב, אני מזהיר, הוא מאמין בישו. אני מזהיר, הוא כותב דברים חמורים יותר עם, על כוונותיו, הצהיר על כוונותיו להקים דת שלישית בין יהדות לנצרות של יהודים שמרגישים אותם יהודים אבל מאמינים בדוקטורינות הנוצריות. המטרה היא בדרכי הון ושלטון, בעל המאה ובעל הדעה, להשתלט על חברות, להשפיע, ליצור תלות ולהחדיר את הקלפיים של הנצרות לתוך השולחן היהודי. אם זה לחג פסח, בפעם זה לראש השנה. ולצערי אני אומר את הדברים בהרבה כאב, אני יודע שזה הרבה משפחות חרדיות שמקבלים כרגע, יש לנו רשימת מסמכים הנדרשים, מבחן זכאות לסיוע במזון, כן, ואז רושמים למשפחה יקרה, לכם להמציא וכולי, ורק יותר מ... חזרה בשידור, ירדנו לפני בערך 40 שניות. הלו? כן, אנחנו חזרה בשידור, ירדנו לפני 40 שניות מהשידור. Okay, אני רוצה לומר שאני יודע שיש כרגע דף שהוא בעצם המיזם הלאומי לביטחון תזונתי על ידי כל מיני ארגונים כמו אשל ירושלים, בלבטניק, פוד בנק, משרד העבודה והרווחה, מדינת ישראל. הרבה אנשים באמת מקבלים את הכרטיסים האלה והם היום מאוד רוצים להשתמש בהם ולקנות לראש השנה. אז אני אומר, אנחנו רוצים להגיע נקי כפיים לראש השנה, לא להניח תזונה שמעורב בעבודה זרה, אז לא כדאי לקחת את הכספים האלה, בעיקר לא כאשר הם גם צריך לחתום שכל הפרטים שלך יועברו לכל הגורמים השונים הללו. בכללם, זה, יש כאן גם את הקרן לידידות שמעורבת פה, ואני רוצה לומר שאני מקריא, ידוע לי כי כחלק מהשתתפות בתוכנית הסיוע במזון, אני מחויב להשתתף בסדנאות שהתקיימו על ידי מיזם התוכנית בנושאים שונים, ביניהם ניהול כלכלי, מיצוי זכויות, תזונה נכונה. השתתפות בסדנאות הינן תנאי להשתתפות בתוכנית הסיוע, והשתתפות בסדנאות יכולה לבטל את זכותי לתוכנית הסיוע. אני לא יודע אם כבר אנחנו מדברים על זה שהקרן ידידות היא כאן מעורבת פה בתמונה, לא הייתי לוקח את הסדנאות האלה, לא הייתי הולך לשם. אני חושב שנכון שאנחנו כולנו רוצים כספים, ואנחנו כולנו רוצים להגיע ולהניח על השולחן לבני ביתנו את הכל, אבל רבותיי, הקדושה והטהרה, הכשרות, הקדושה והטהרה, אם זה אני רוצה להגיע לראש השנה, אם זה היינו רוצים להמליך את הקדוש ברוך הוא, לא מסתכל על כמה השולחן מלא, מסתכל על כמה קדושה הגענו לראש השנה, כמה מוכנות הגענו כדי להמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ולא שהתגנבה הספרה אחרה ומלכותה, כדי להניח את דברה ואת מצרכיה על שולחן החג שלנו בראש השנה, ביום הדין. אז הנה עזרתי, אני יודע שלצערי ידוע לי של... בחסים ובאזור הצפון ובכלל בכל הארץ, בירושלים, הרבה אנשים קיבלו את הכרטיסים האלה, ומדובר בסכומים שהם מאוד מפתים אמנם, אבל לצערי אני יכול לומר, רואים בבירור שהקרן ידידות וקרן אשל ירושלים הם מעורבים אחת עם השנייה, ואין מקום לדעתי
לקבל כספים שאנחנו יודעים שמקורם בכספי כנסייה. בטח לא לראש השנה, ליום הדין. זהו, תודה רבה לכם, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. אני לא אעריך הפעם, בעזרת השם.